וובינר נוסף מבית היוצר של לשכת המסחר, ענף המזון והמשקאות. הפעם אנחנו מארחים איתנו את עורך דין גיל נדל, אורים ותומים בתחום דיני יבוא, ייצוא וסחר בינלאומי, שיסביר לנו ויעיר את עינינו בנושא של איסור ייחוס סגולות ריפוי למזון ולתוספי תזונה בפרט. תחום מרתק, יחלוק איתנו לקחים מפסקי דין שהיו בנושא. הוובינר הזה ככה מהווה המשך ישיר לסדרת הוובינרים שקיימנו בנושא סימון מזון. כל הכישורים גם להקלטות וגם למצגות נמצאים באתר של לשכת המסחר. גם הוובינר הזה יוקלט ויעלה לעמוד היוטיוב של לשכת המסחר. המצגת של גיל תעלה ותשלח לכל הנרשמים. אתם מוזמנים לשאול אותנו שאלות בצ'אט. נרכז את כולם לגיל בתום ההרצאה שלו. גיל, הבמה שלך. תודה רבה, צהריים טובים. בואו נצא לדרך, אני אשתף את המצגת. רואים, נכון? רגע. עוד לא. לא, עוד לא, עוד לא. רגע, רגע, הפוך, הפוך, הפוך. סליחה, רגע. גיל, לא, לא רגיל, זה פעם ראשונה שלא מול קהל, אז גיל, שיהיה בהצלחה. כן. יפה, רואים. שם. זהו, עכשיו רואים, בסדר. טוב, אז אנחנו באמת נדבר היום על תוספי תזונה, בעיקר על תוספי תזונה, זה מתאים גם למזון, אבל אתם תראו שזה הדוגמאות הספציפית יהיו מתוספי תזונה, נדבר על ייחוס סגולות ריפוי והגבלת מסרים. אז בואו נצא לדרך. ואני רוצה לתת לכם קודם כל דוגמאות לכל מיני מסרים וכיתובים שאני נתקלתי בהם, בין אם זה בפסקי דין ובין אם זה במוצרים כאלה ואחרים. אז יש לנו מטפל, מסייע לטיפול במחלה כזאת וכזאת וכזאת. יש מטפל בבעיות כאב הנובעות מראומטולוגיה, כאבי שרירים, כאבי עצבים וכך וכך. הפתרון הטבעי לחיזוק מערכת החיסון. למניעה וטיפול במחלות החורף. יעילות גבוהה במיוחד. מרוכז ויעיל במיוחד. המוצר הוכח במחקר מדעי. רגע, יש לנו המשך. פתרון טבעי ויעיל שמטפל בבעיה מבפנים ומשפר את איכות החיים ללא היכר. שימוש יומיומי תורם רבות לבריאותם ופעילותם של הפרקים, הפחתת כאבי הפרקים, התחדשות רקמות הסחוס, הזרמת חומרי תזונה לפרקים, המרצה של ייצור חומרי סיכה לפרקים, עיכוב תהליכי הרס בפרקים. הכל אמיתי, כן? לא המצאתי, זה הכל או מפסקי דין או מהנחיות שקראתי, חומרים כאלה. מאפשרות להשיג כעת ביצועים טובים יותר, אף יותר, ולהגיע לאקסטזה. פורמולה טבעית לחלוטין המשקפת שיפור מקסימלי בעון הגברי, מתאימה לכל גבר. והאחרון שלנו בדוגמה, בלקט המסרים האלה, נבדק בהקלה על תסמיני הפרעות קשב וריכוז. כל סל המסרים הזה, החוק מנסה ומבקש להסדיר אותו ולהגיד מה מותר ומה אסור ביחס לכל סל המסרים האלה. מה בגדול, מאיפה זה מגיע? מצד אחד, התוסף תזונה או מזון, הוא לא תרופה. הוא לא עבר את כל התהליכים של הניסויים הקליניים וכל תהליכי האישור והרגולציה של תרופות. הוא עבר תהליכי רגולציה מקלים הרבה יותר. כן? אורז למשל עובר תהליך רגולציה מאוד קטן, שזה מזון רגיל, זה בעצם הודעה על יבוא מזון רגיל, ואחרי זה שהודעה על שחרור מהנמל, רגולציה מאוד מאוד קלה ופשוטה. מזון רגיש ותוספי תזונה עוברים רגולציה יותר משמעותית, גם של רישום המזון הרגיש ועמידה, ותוספי תזונה יש גם תקנות מסוימות, וגם שחרור מהנמל יש רגולציה מכבידה יותר, אז רגולציה יותר מסובכת, יותר מורכבת. עדיין זה לא מתקרב כמובן לרגולציה שחלה על תרופות שנרשמו כתרופה. ולכן, ההיגיון בא ואומר, וזה מה שבא משרד הבריאות ואומר, תראו, אתה לא יכול להגיד על מזון, על אורז, או להגיד על תוסף תזונה כזה או אחר, שהוא מרפא מחלה, שהוא מרפא את מחלת
סקרת. אתה לא יכול להגיד, כי זה לא נבדק בניסוי קליני, זה לא אושר, ולכן אתה לא יכול להגיד את זה. אוקיי, זה אני חושב, אני מניח שכולכם יכולים לקבל ולהסכים עם המסקנה הזאת. אוקיי, בסדר גמור, אבל מה כן אפשר להגיד עליו? מה כן? עכשיו, מה כן הזה של מה אפשר להגיד עליו מתחלק לשני עולמות שנדבר עליהם היום וצריכים להכיר אותם. אמנם אנחנו ורוב הדיון שלנו, או חלקו הגדול, התמקד בהיבט של מסרים. איזה מסרים, קליימים, הגדים אפשר להגיד כלפי מוצר כזה או אחר. אבל יש לנו עוד עולם אחד, והוא קשור לעולם ההטעיה, איסור ההטעיה הצרכנית. כלומר, מעבר לשאלה אם מותר להגיד על הדבר הזה שהוא מרפא, מחלה או לא מרפא, שהוא עוזר להתמודד עם תסמין של דבר כזה או לא, שהוא מחזק את מערכת השרירים, שהוא מרפא את האור, כן? אז זה אחד, האם מותר לך להגיד את זה? שתיים, נמצא מעלינו עולם שלם של עולם ההטעיה או מניעת ההטעיה. כלומר, גם אם אנחנו עוברים בשלום את המשוכה של המסרים, שמותר להגיד ככה או אסור להגיד ככה, אז גם אם עברנו את זה בשלום, וגם אם יכלנו להגיד על המוצר הזה, שהוא מסייע להתמודדות עם הפרעות קשב וריכוז, עדיין כמובן אסור שם שזה יהיה מטעה, זה צריך להיות מבוסס, צריך להיות מבוסס על משהו, ונדבר על מה זה המבוסס הזה, מהסיבה הפשוטה שאם זה מטעה, אז זה לא משנה שהמסר הזה הוא כשלעצמו מותר, עדיין אי אפשר להשתמש בו, כי זאת הטעיה, זאת הטעיה צרכנית, וזה יכול לחשוף את מי שמשתמש בו, גם להליכים פליליים מצד משרד הכלכלה שאוכף את הגנת הצרכן, וגם, החליטו אתם, פחות חמור יותר חמור, לתובנה ייצוגית של הטעיה, ותובנות כאלה נמצאות כל הזמן. מיד אני אכנס לזה, אני רוצה להסביר לכל מי ששומע אותנו שהוא מהמגזר העסקי, קרי חברה שמייצרת, או מייבאת, או משווקת, צריך להבין שעולם התובנות הייצוגיות הוא עולם שחי, נושם ובועט, והדוגמאות שאני אביא מהפסיקה, הן דוגמאות של לקוחות מתובנות ייצוגיות. כלומר, מה בעצם האיום או מה החשיפה? אם אתם תפעלו בניגוד להוראות החוק, אז תובע ייצוגי, עורך דינו, עלול או יגיש תובנה ייצוגית על הטעיה, על הפרת החוק, אני לא אכנס לניואנס המדויק החוקי, אבל על הטעיה, הפרת החוק, יגרור אתכם, ידרוש פיצוי כמובן, כי הוא יבוא ויגיד, אילו הייתי יודע שזה מפר את החוק, שזה מטעה, לא הייתי קונה, ואם המוצר שלכם מצליח ומחרתם כמויות גדולות, אז בעצם הוא יבוא ובשם כל הקבוצה הזאת ירצה את הרווחים, את ההתעשרות הלא הוגנת שקיבלתם, או פיצוי נזיקי בגובה מה שהוא שילם עבור המוצר, וזה יכול להיות מאות אלפי שקלים, מיליוני שקלים, לכן יש משמעות גדולה להקפיד על הדברים האלה, לא רק מהצד של לא להיות בחשיפה מול משרד הבריאות, שזה משמעותי כשלעצמו, אלא גם לא להימצא בחשיפה מפני תובנה ייצוגית. בואו ניכנס עכשיו קצת יותר אחרי הדוגמאות, בואו נראה על מה אנחנו מדברים. אז קודם כל אני רוצה לדבר על סוגי המסרים, קליימים, כי זה ילווה אותנו גם בהמשך. ובעצם מקובל להבחין בין שלושה סוגי מסרים, שלושה סוגי קליימס רלוונטיים בעולם שלנו, וזה ילווה אותנו. אחד זה מסר בריאותי, health claim, שמדבר על תיאור שהוא מתאר את הקשר בין צריכת תוסף תזונה להקטנת הסיכון לחלות במחלה מסוימת. כן, זה מטפל במחלה כזאת או אחרת, בתסמינים שלה, מסייע להימנע מהמחלה הזאת והזאת. זה מסר בריאותי. מסר תפקודי, functional claim, זה תיאור הקשר בין צריכת תוסף התזונה ובין תפקוד הגוף או איבר פה. וזה מה שראינו מקודם בכל התורם לחיזוק השרירים, תורם לשלד, מסייע לפעילות תקינה של מערכת העיכול, מסייע לעבודה של המפרקים. לא כתוב שהוא מרפא או מטפל במחלת מעיים כזאת ואחרת, או מטפל בדלקת פרקים, או מטפל בדברים כאלה, לא.
אומר, הוא מסייע לתפקוד, לשיפור לתפקוד של הגוף או של איבר בו, זה מסר תפקודיים, שבשני אלה נדבר, בעיקר נתמקד, אתם תראו, נראה מה אסור ונראה מה רוצים שיהיה מותר, ונדבר, והמסר נוסף שאני רק שם אותו ולא נדבר עליו היום בכלל, זה מסר יהודי, תיאור תוסף תזונה או מזון כמתאים לצריכה על ידי קהל יעד מסוים, מיועד לנשים בהיריון, מיועד לאוכלוסייה מבוגרת, מיועד לילדים, מיועד לספורטאים, מיועד לקהל כזה או אחר. אנחנו נדבר, שוב אני אומר, נספר על מסר בריאותי ועל מסר תפקודי. טוב, מה אומר החוק? מה מותר או מה אסור? עכשיו, נספר לכם קודם כל על סעיף 13, שהוא הסעיף המרכזי בחוק הגנת בריאות הציבור מזון, 2015, סעיף 13, זה הסעיף המרכזי. אבל כבר אני אומר, שבו טוב, תהיו מוכנים לנסוע איתי ברכבת הרים. זה לא סתם רכבת הרים, זה רכבת הרים שיודעים מתי מתחילה, יצאה למסע, לא יודעים עוד מתי היא תגיע לתחנה הסופית שלה. שבו איתי, תחזיקו טוב, תחגרו חגורות. מה אומר סעיף 13 לחוק הגנה על בריאות הציבור ומזון? מה הוא אומר? הוא אומר ככה, חילקתי אותו לשורות, כן, אתם תראו, זה שורה, זה הכל שורה, הכל זה פסקה אחת שלמה, לא ארוכה, אבל מתוסבכת להפליא, שורה שורה. לא ייחס אדם למזון, מזון זה גם תוספי תזונה וגם כמובן מזון, אז זה רחב, זה לא רק תוספי תזונה, לא ייחס אדם למזון סגולה של חיזוק או ריפוי, שימו לב, חיזוק או ריפוי, אתם רואים שהם תופסים פה שני דברים, גם מחזק, גם נקרא לזה את הצד של, הצד של המסר התפקודי, או הריפוי, זה כבר נקרא לזה הצד של ההיבט הבריאותי, אתם רואים, תפסו את שני הדברים, של חיזוק או ריפוי הגוף, או אחד מאיבריו או מערכותיו, כלומר גוף, זה הגוף בכללותו, או איבר, יד, בטן, ראש, או מערכת, מערכת העיכול, מערכת העצבים, ומערכת הדם, כי הדם, דם זה לא איבר, ודם זה לא גוף, אז סגרו גם את הדבר הזה של מערכותיו, רגע, או של מניעת מחלה, ריפוי שלה, גם מניעה וגם ריפוי, הקלה, או סיוע בהתמודדות עמה, עם המחלה, תגידו רגע, ומה עם הסימפטומים? אז הנה הסימפטומים, או עם תסמיניה, בדרך של סימון או פרסום, כלומר זה יכול להיות גם בכיתור וגם פרסום, אלא אם כן הותר הדבר לפי חוק זה. אז כפי שאתם רואים בעצם, סעיף 13, של החוק הוא סעיף מאוד רחב, ובעצם אם אני קורא אותו ככה, ואני לא רואה את הגזר, אז יש פה מקל גדול שבעצם סגר לנו את כל האפשרות להשתמש לגבי מזון במסרים בכלל, סגר את הכל, כי אין לנו, לא יכולים להזכיר את הגוף, לא איבר, לא מערכת, לא חיזוק, לא ריפוי, לא מניעת מחלה, לא הקלה, לא התמודדות, לא עם המחלה, לא עם סימפטומים, כלום. כלומר, מה אנחנו יכולים כבר להגיד? אנחנו לא יכולים להגיד, לא עוזר למראה יפה של האור, כי אני מזכיר פה אחד מעבריו או מערכותיו, אני לא יכול להגיד, מסייע בהתמודדות עם תסמינים של מחלה כזאת או אחרת, בגדול, אני לא יכול לעשות כלום, אני אפילו לא יכול להגיד, מסייע לגוף להתמודד עם תופעות החורף. לא יכול להגיד את זה אפילו. תופעות החורף זה לאו דווקא מחלות, כן? זה לאו דווקא, אז לא אמרתי מחלה, אבל אמרתי מסייע לגוף, כן? אז אני לא יכול, אני מסייע לגוף, כן? לא ייחס אדם למזון סגולה של חיזוק הגוף. לא יכול לבוא ולהגיד את זה. אולי אני יכול ככה במפותל, מאוד מאוד לא טוב, מאוד, סעיף גרוע, סעיף חוסם, סעיף בעייתי מאוד, וכמובן הציפייה היא הדבר הזה, זה בעצם היה, זה הגזר, אלא אם כן הותר הדבר לפי חוק זה, כלומר המבנה בא ואומר, סעיף 13 אומר לנו ש,
הכל אסור, אבל אל תדאגו, יש היתרים, ואנחנו נספר לכם, אנחנו המחוקקים, נספר לכם מה מותר. טוב, מצוין, נהדר. מה הבעיה? שעד היום לא אמרו מה מותר. על פי חוק הגנת בריאות הציבור מזון, המדינה הייתה צריכה תוך תקופה, אני לא זוכר בדיוק את התקופה, תוך אם זה שנה וחצי, או לא זוכר בדיוק, הייתה תקופה שהם היו צריכים לחקוק תקנות... שנה וחצי, כן. שנה וחצי, אוקיי. תקנות של, תודה רבה, ספי, אמרתי לך שאת תעזרי לי, אני ידעתי את זה. הם תקנות של ייחוס סגולות, ריפוי של היתר, של מה כן מותר, היו צריכים תוך שנה וחצי. לא סתם היו צריכים תוך שנה וחצי. הם כתבו את זה בחוק, שהם יעשו את זה תוך שנה וחצי. לצערנו, החוק נכנס, נדמה לי, בספטמבר, או במאי או בספטמבר 2016, כמדומני, אין לי שום בשורות טובות לספר לכם, לא קרה שום דבר. לא קרה שום דבר. אבל החוק נכנס, והסעיף הזה תקף, ותראו איזה דברים נוראים כתובים בו. ואז, לשכת המסחר, שהיה מאוד חשוב לעניין הזה ובצדק גמור, כי בעצם, תבינו, לפי הסעיף הזה, כל קליים כזה, כמעט כל קליים כזה או אחר, חושף את מי ששם אותו לעבירה על החוק ולתובנה ייצוגית, שזה מטורף, שזה נורא והיום, זה מה שאומר סעיף 13. ואז בעצם אנחנו, לשכת המסחר, וזכיתי, אני יועץ משפטי של חטיבת תוספי תזונה, פנינו ואמרנו למדינה ואמרנו בעצם גם את זה לכנסת, לוועדת העבודה והבריאות, לזאת העבודה שדנה בזה, אמרו להם, חבר'ה, תצילו אותנו מהמוקש הזה, לא יכול להיות, הבטיחו שיחוקקו, הבטיחו שימצאו פתרון, יש פה תקלה, יש פה תקלה ברשות הרבים, מה עושים? רגע, שימו את זה בצד, מה היה לפני סעיף 13 לחוק הגנת בריאות הציבור מזון? מה שהיה, היו התקנות האלה. אלה התקנות שהיו בתוקף עד 2016-2015, שנכנס חוק הגנת בריאות הציבור מזון לתוקף. אלה התקנות מ-78. בואו נקרא אותם. שימו לב שהתקנות האלה קצת יותר רכות. לא ייחס אדם בדרך פרסומת כלשהי סגולת ריפוי למצרך מזון, בין אם הוא מכיל ויטמין או מינרלים ובין שאינו מכיל ויטמין או מינרלים, ולא יפרסם כי צריכתו על ידי בני אדם עשויה לרפא מחלה כלשהי או למונעה. אז אתם רואים שפה מאוד מאוד התמקדו באמת במסר הבריאותי, בצורה ברורה. 2א, יותר קשה, פרסומת למצרך מזון המזכירה איבר או חלק של גוף האדם, תראו אותה כפרסומת בניגוד לתקנה 2, אגב פרסומת זה לא קומרשל בטלוויזיה או באינטרנט, זה פרסומת זה כל... כל פרסום, כל הבאת מידע לציבור, זה לא דווקא פרסומת כמו שאנחנו חושבים. אז בעצם זה נשען על שני עוגנים. אחד, איסור של מסר בריאותי, אסור להגיד זה מרפא מחלה, מונע מחלה וכולי, זה אחד. ושתיים, אי אפשר להזכיר איבר או חלק של גוף האדם, כי אוטומטית זה יוצר אסוציאציה מאוד ברורה של, של, של קשר וטיפול ישיר באותו איבר. אבל למשל אפשר להגיד, מסייע בהתמודדות עם בעיות החורף, מקל על פעולה תקינה של מערכת הדם, כי זה לא איבר או חלק, אז היה אפשר אפילו ללכת על הניואנס הזה, מסייע לכך וכך, עוזר לפעילות תקינה של הגוף, כל מיני דברים כאלה, ואנחנו גם ראיתם את הדוגמאות מקודם שהבאתי, ונראה עוד כמה דוגמאות, היה אפשר ללכת בדרך לא אידיאלית, אני כבר אומר, לא מספיק טובה, וכבר התקנות האלה לא היו טובות, והובלנו ומובילים מהלך לתקן אותם, אבל איכשהו עוד היה מעט מרווח תמרון, ותכף תראו אפילו שמשרד הבריאות הבין שזה מחמיר מדי, והוא נתן אפילו יותר מזה, נתן מרווח עוד יותר טוב, וזה מה שהיה. אבל עכשיו סעיף 13 לקח אותנו אחורה, ולכן בעצם אמרנו מה אנחנו עושים הדבר הזה, ואז אנחנו פנינו בשנת 2017 למשרד הבריאות ולכנסת, ואמרנו להם, הצילו, תעזרו לנו מהתקלה הזאת, מה אנחנו עושים? ואז קיבלנו מכתב ממשרד הבריאות, ואני מוציג אותו בפניכם,
לא נקרא את כל הדברים, היא מספרה, יש עורך הדין שרון גוטמן, היועצת המשפטית של משרד הבריאות, מספרת תורות החוק, זה בסדר וזה כתוב יפה מאוד, ואז הם אמרו, רגע, אתם צודקים, יש פה בעיה, אבל יש איזו הוראת מעבר שבסוף החוק, שאומרת, רגע, יש שמירת תוקף של תקנות קודמות, שאמרו, התקנות המפורטות יעמדו בתוקפן, כל עוד לא נכנסו לתוקף תקנות שיחליפו אותם, או כל עוד לא בוטלו, התפלפלו, בסופו של דבר הגענו למסקנה שהם אומרים שהתקנות האלה, וזה מה שמופיע כאן באמצע, סעיף 13 שצוטט לאל משתמש בסייפה במילים, אלא אם כן מותר הדבר לפי חוק זה, שיש לדעתנו לפרשן בשילוב עם סעיף זה וזה קורה משלימה, כלומר סעיף 13 ייכנס ב-1 ביוני, ואולם תקופת הביניים שעד התקנת התקנות הראשונות, הוראות התקנות הקיימות ימשיכו לחול דרך הסייפה. כלומר, עדיין אפשר להסתמך על התקנות המקלות יותר. וכמובן, אנו עושים את המיטב כדי שנוכל להגיש בהקדם את יותת תקנות הגנה על בריאות הציבור מזון, תשעד 2020, אישור ועדת העבודה. טוב, חלפו 4 שנים, עדיין לא הוגש, הרב יעקב ליצמן כבר לא שר הבריאות, אלי אלאלוף כבר לא יו"ר ועדת העבודה והרווחה, משה בר סימן טוב, כבר לא המנהל הכללי, גם גרוטו כבר לא נמצא שם, גם אלי גורדו לא נמצא שם, וגם התקנות עוד לא נמצאות. זה המצב שלנו, זה המצב, זאת אומרת בעצם היום, לפחות לפי עמדת משרד הבריאות, זה לא הודגר בשום תובנה ייצוגית, זה לא הודגר בשום הליך משפטי, אנחנו הולכים לפי התקנות האלה, ותכף אנחנו נראה קצת יישומים של בתי המשפט, מה מותר ומה אסור, זה היום מה שקובע, ולא סעיף 13 הנורא והיום, לפחות אני מסתייג ואני אומר, לפחות לפי עמדת משרד הבריאות. זה טוב שזה ככה? לא. התקנות האלה שאתם רואים עכשיו לפניכם הן טובות? ממש לא. האם צריכים לעשות דברים אחרים? בוודאי שכן. ולשכת המסחר וחטיבת תוספי תזונה וחטיבת המזון פעלו ופועלים מול משרד הבריאות, ויש טיוטה, יש כבר טיוטה שהולכת בכיוון הרבה הרבה יותר טוב, שמטרתה היא בעצם לאפשר כן מסר תפקודי. אנחנו נראה תכף איזה דוגמה של טיוטה כזאת, שכן הולכת ומאשרת מסר תפקודי, עם סייגים, עם כל מיני דברים. אבל זה לא קיים. רק נגיד על זה שזה בתוכנית העבודה של משרד הבריאות לשנת 2022. זאת אומרת, הם עובדים על זה מאחורי הקלעים, אבל זה השנה, לא צריך לבנות על זה שזה יהיה השנה. אני מאוד מקווה שבאמת בשנה הבאה זה כבר יעבור. אנחנו כולנו אופטימיים ומצפים מאוד שזה יקרה. כולנו תקווה, כן. עבר הרבה, הרבה זמן. טוב, אוקיי, אז עכשיו הבטחתי לכם עוד סעיף אחד שחייבים להכיר אותו, כי הוא צריך להיות כל הזמן מעל, וזה סעיף ההטעיה על פי חוק הגנת הצרכן, סעיף 2, אני רק מראה לכם אותו כדי שתכירו, לא יעשה עוסק דבר במעשה או במחדל, בכתב או בעל פה או בכל דרך אחרת, לרבות לאחר מועד ההתקשרות, עלול לטעות את הצרכן בכל עניין מהותי, ובלי לגרוע בכלליות האמור, מה זה יכול להיות מהותי בעסקה, השימוש שניתן לעשות בנכס או בשירות, התועלת שניתן להפיק מהם והסיכונים הכרוכים מהם. כלומר, אם אנחנו באים ואומרים משהו לא נכון, עזבו כרגע את המסרים, אם אנחנו אומרים משהו לא נכון על המוצר, אנחנו בעצם מבטאים את הצרכנית, שזה גם עבירה פלילית, וגם חושף אותנו לתובנה ייצוגית. אז צריך להבין, צריך אנחנו צריכים בעצם להיות בסדר משני כיוונים, גם שהמסר שלנו יהיה מסר נכון על פי החוק, כלומר מסר מותר, סליחה, מסר מותר על פי החוק, ושתיים, שאנחנו לא, שלא יהיה במסר שלנו משום הטיית הצרכן. זאת אומרת, אם למשל אני אומר, מסייע לגוף להתמודדות עם החום של הקיץ, בסדר, חום של הקיץ הוא לא מחלה, והגוף זה לא איבר, וזה, אז ברמת המסרים אני צולח את הדבר הזה, בסדר? אני צולח אותו. אבל עכשיו, האם זה באמת מסייע? אולי זה לא מסייע. לפי מה זה מסייע? יכול תובע ייצוגי או עורך דינו שמגיש את התובנה, ואתם יודעים שעורכי הדין אנחנו תמיד נדהמים ממה שאנחנו מגלים, אז אותו עורך הדין נדהם לגלות שהמוצר הזה לא עוזר בכלום. אז הוא יתבע בתובנה ייצוגית על הטעיה. כן, אז המסר הוא בסדר, אבל התענו, אז אני מדגיש ואומר, צריך לרקוד על שני הדברים. למה אני אספר לכם את ההטעיה הזאת? גיל, בוא רגע נוסיף גם לעניין הזה, שבסעיף 8.3 לתקן 1.1.4.5, כתוב שכל דבר שמסומן על מזון צריך להיות גם נכון, גם לא מטעה וגם ניתן להוכחה, שזה עוד חיזוק לצורך לכם להיות מבוססים בכל דבר שאתם נהיו שם.
נכון, נכון מאוד, ותודה. אוקיי, אז למה אספר לכם על הטעיה? אני אספר על הטעיה כי קיימת הוועדה הזאת. הוועדה הזאת למניעת הטעיית הציבור. וזאת ועדה, אני לא אקריא את כל השקף הזה, זה שקף עדכני, הכנתי אותו היום. היום במצגת שתלתי אותו, זה שקף מהיום, תכתבו מניעת הטעיית הציבור במשרד הבריאות, תוכלו לראות את הדברים האלה, והם בעצם בודקים עם המבוא, קיים בישראל שוק נרחב של מוצרים המוצגים לציבור כתורמים לבריאות והמוצבים על ידי המשווק כטיפול מניעה והבחנה של מחלות ומצבים רפואיים ללא אישור משרד הבריאות, הפעילות הרפואית שמבטיחים מוצרים אלה מטעה את הציבור ולא הוכחה מדעית, והם מביאים פה כל מיני דוגמאות וכולי, וזה מה שהוועדה הזאת עושה. טוב, הנה רוצים דוגמה של מה שהיא עושה, הנה דוגמה של מה שהיא עושה, זה ממש גם כן טרי, כלומר הוצאתי את זה היום, זה מ-20 לאפריל 2021, ופה זה דובר על חליטת תה, שמשווקת כתכשיר טבעי לטיפול בדיכאון וחרדות. בסדר? לטיפול בדיכאון וחרדות. ולכן פה הם הודיעו את זה לציבור, ופנו, זה מידע גלוי, כן? זה לא, הכל גלוי. יכולים לראות את זה באינטרנט, לא שום סודי ושום דבר. הכל גלוי, והם אומרים דבר כזה בגדול. הם אומרים, קודם כל, ככל שדיכאון וחרדה זה מחלה, אם זה מחלה שמופיעה בספר המחלות, אז זה ייחוס סגולת ריפוי, כי בעצם זה מטפל במחלה, וראינו בחוק, גם בתקנות הישנות יותר, שטיפול במחלה הוא ייחוס סגולות ריפוי, ושתיים, גם הם באים ואומרים, אתם רואים פה בבולט לפני האחרון, האמירות הכלליות בפרסומי המוצרים, מהן עולה במישרין ובעקיפין, כי השימוש במוצר עלול להוות טיפול ואו הגנה ומניעה ממצבים רפואיים, נעסוק ללא כל בסיס מדעי תוך הטעיית הציבור וייחוס של סגולות ביחס לשיטות הטיפול במחלות ומצבים רפואיים. כלומר, יש פה גם הטעיה וגם נושא של סגולות רפואי. אז הנה, זה ממש עדכני, 2021, אתם רואים את זה לפניכם. הנה עוד משהו מ-2020, זה פרופסור רות גביזון, אני מניח שזה לא המשפטנית רות גביזון, שנפטרה כבר לפני כמה שנים טובות, אלא מישהי אחרת. ופה קפסולות גרנליקס, לא יודע מה זה, הרינו לפנות אליך לקבלת הבהרות, על פי פרסומים שונים המוצר פותר עד חד, ואני משווק בטענה להגנה מפני מחלות ונזקי זמן, הגברת חיוניות, הגנה על תאי מוח וכו'. עכשיו, שימו לב מה הם אמרו, ושימו לב כי זה ישמש אותנו בהמשך, אתם תראו את הניואנס. נא להעביר לידינו את הנתונים הבאים בתמיכה או כבסיס להתוויה המוצעת על ידכם. פרסומים ומדעים מכתב עת מבוקר, peer reviewed, חוות דעת של רשות מקבילה באירופה, אנליזות מבעבדות מוכרות של בוצעו למוצר ולזמינותו, ונעלה האוויר הזה תוך 14 יום ממועד פנייתנו. שימו לב, לא אמרו להם, עצם זה שאתם אומרים שזה מגן מפני מחלות, ומגן על תאי המוח, ותאי מוח, מוח זה בוודאי איבר, לא ישר עדפו אותם, אמרו להם, הזכרתם איבר גוף, זהו. תעופו מהסיפור הזה, אתם לא יכולים, אלא כן שאלו שאלות יותר מעמיקות. וזה מעניין, הזכירו איבר גוף, ועדיין משרד הבריאות היה, או לפחות ניהל מסע ומתן על זה, או שאל שאלות, תזכרו את זה, כי אנחנו נרצה לעשות בזה עוד מעט שימוש. ועוד דבר אחד גם כן ראיתי את זה היום, פה מדובר על התוויה שמדברת על תוסף תזונה נספג היטב, ומאפשר טיפול בבעיות כאב, הנובעות מראומטולוגיה, כאבי שרירים, כאבי עצבים ופיברומיאלגיה, כן? וגם כתבו קורקומול לטיפול בסרטן, הטיפול עם קורקומול הכיל כך וכך, ומספרים כל מיני דברים, ויש פה איזה טסטימוניאל כזה, וגם כן כתבו להם בצורה ברורה, פרסומים ומצגים כאלה מהווים ייחוס של סגולות ריפוי בניגוד לתקנות. אגב, אתם רואים, בניגוד, סליחה, הם כתבו את זה ממש, בניגוד לתקנות, הם הלכו אל התקנות ואפילו לא הזכירו את החוק. עד כאן, ראיתם. אז בעצם אני חושב שהתקנות של היום מאפשרות לנו מרווח מאוד מאוד תמרון נמוך, יותר טוב מהחוק אבל עדיין תמרון נמוך, ובואו נראה באמת איך הדברים האלה הם נידונו בפסקי דין. אגב, הסנקציה הייתה כמובן, אתם רואים, אינכם נדרשים להסיר לאלתר מפרסומכם בעיתונות הכתובה, רשת האינטרנט ופרסומי משווקים, כל התייחסות למחלות ומצבים רפואיים, כל שהם אברי גוף או חלק של גוף האדם, ייחוס סגולות ריפוי או מניעת מחלות, אז הם דורשים להסיר את זה, לתת הבהרה, וכותבים גם, מתן הבהרה בכל פרסומכם, תכתבו ככה, למען הסר ספק, המידע אינו מיועד להנחות הציבור לשמש לגביו כהמלצה, או הוראה או עצה לשינוי, אין בו תחליף לייעוץ רפואי פרטני או אחר, הכתוב באתר אינו מהווה המלצה רפואית מוסמכת,
מוצר קורקומול אינו תוסף תזונה ואינו מאושר לשימוש מצבים רפואיים, ריחוס גולות ריפוי לתוסף תזונה ואסור על פי, לא נצחו טוב, אסור על פי הוראות החוק במדינת ישראל. זה מה שאמרו להם לעשות. לא יודע מה הם עשו, לא, הם, זה מה שהתפרסם בתוך האתר. אז מה בעצם, מה כן? מה נידון בפסקי הדין? על פי התקנות הישנות, מה נידון? אז בואו נראה באמת את הנושא של סיוע, חיזוק והתמודדות. אז פה דובר, נדמה לי זה היה בפסק הדין של פרוטק, ושם נאמר על פרסום תבליה כמסייעת להתמודדות עם בעיות החורף. כן? זה מה שכתבו. התבליה מסייעת להתמודדות עם בעיות החורף. ואז ניתח בית המשפט ואמר, היות ונאמר בעיות ולא מחלות, ולא ברורה הכוונה במילה התמודדות, והיות והפרסום מייחס לתבליה רק סיוע בהתמודדות, ספק רב אם מדובר ביחוס סגולות ריפוי בניגוד לתקנות. כלומר, בספק רב, כלומר, בית המשפט אמר, אני לא יכול לבוא ולהגיד שזה בניגוד לתקנות, כי זה סיוע, זה לא ריפוי, לא של מחלה, לא כתוב מחלות החורף, אלא בעיות החורף, ולכן זה היה. עכשיו, עכשיו זה פסקי הדין שאני מביא, פסקי דין מבני 10 פחות או יותר, זה פסקי הדין המרכזיים, אחד זה ורון, אחד זה אילן ג'אן, אחד זה עסק בפרוטק, אחד עסק במגה גלופלקס. אז בתיק אחר, בתיק של אילן ג'אן, זה נדמה לי התיק של מגה גלופלקס, אז הנה משרד הבריאות בא ואמר, ולשם הכוונה שבכל הנוגע לפרסום המתייחס להשפעה של מוצר מזון על תפקוד גוף האדם ונפשו, הרי שהתקנות כאמור לה אינן מתירות ייחוס סגולות ריפוי באופן גורף. עכשיו זה החשוב. עם זאת, משרד הבריאות שוקל להתקין בעתיד תקנות המאפשרות ייחוס מסרים תפקודיים למזון, להבדיל מסרים בריאותיים המכוונים למניעת מחלות וטיפול בהם, תוך ציון הסתייגות מפורשת, לפי המשרד הבריאות לא בדק ולא אישר את המסרים המיוחסים למוצר המזון. וזה באמת המתווה שאליו מנסים, אנחנו מנסים במשרד הבריאות, בטיוטות שהיו ושנתקעו ובתוכנית העבודה של 2022, בעצם קודם כל לאפשר א' את המסר התפקודי. כלומר, לבוא ולהגיד, זה מסייע, זה עוזר, זה משפר, לא לדבר על טיפול במחלה או ריפוי מחלה, ולתת דיסקליימר שזה לא אושר על ידי משרד הבריאות. ובגדול, סבבה, אם נצליח לקדם את זה, זה יפתח, זה יעשה טוב, ייתן את האיזון הנכון, אז מה באמת הופיע באותם ציוטות? אני לא מצטט ממש ציוטה כזאת ספציפית, כי זה כבר התגלגל כל כך הרבה, אז באותם ציוטות היה אמירה שהמסר התפקודי יהיה נכון ולא מטעה, זה אחד, ושתיים, שבצמוד למסר התפקודי, הכתוב נכללת הסתייגות במסגרת, אותיות שגודלן אינו קטן מגודל האותיות הגדולות שבמסר, על רקע זהה ובהפלטה זהה, בנוסח, מסר זה לא נבדק על ידי משרד הבריאות, ויהיה אפילו עוד סייג אחד, עוד דיסקליימר, שיבוא ויגיד, יוסף לנוסח ההסתייגות כאמור בתקנה, מוצר זה אינו תרופה ולא נועד לאבחן, לטפל, לרפא או למנוע מחלה כלשהי. אוקיי, סדר? אז זה אחד, ללכת ולנסות כן לאשר את המסר התפקודי. נכון להיום, זה כבר, זה טיוטה, זאת הכוונה, זה מה שמשרד הבריאות אמר לבית המשפט לפני 10 שנים, זה מה שעובדים על תקנות, אבל בינתיים זה לא כרגע, מסר תפקודי כשלעצמו, הוא מסר שצריך לראות אותו, איך הוא עולה בקנה אחד עם התקנות של 78. אפשר ללכת, אבל אי אפשר להזכיר, אי אפשר להזכיר איבר גוף, אי אפשר להזכיר איבר גוף, ריפוי, אנחנו לא רוצים במסר התפקודי, אז אין לנו בעיה, אז אפשר ללכת בצורה חלקית. עכשיו אני רוצה רגע לספר גם על היבטי ההטעיה. ולמה אני רוצה לדבר על היבטי ההטעיה? כי אתם צריכים לזכור, תמיד צריך גם להיזהר שהמסר שלנו יהיה נכון ולא ילחד בהיבט של ההטעיה. ואז נשאלת השאלה כמובן, אני צריך מחקר שיתמוך בי. איזה מחקר אני צריך? מה אני צריך כדי שיתמוך בי על מנת שאני לא אמצא כמטעה את הציבור על פי
על פי, בניגוד לחוק הגנת הצרכן ובניגוד ל-1145. אז הנה, בואו נבאתי לכם כמה ציטוטים. כאשר שווק מוצר כתוסף תזונה המסייע לסובלים מבעיות פרקים, שהפרסום היה שהמוצר משקם את הסחוס, בית המשפט מציין כי מחקרים מלמדים לכל היותר על תרומת המוצר להפחתת תסמיני המחלה, להבדיל ממרפוי המחלה, ולכן אישר את ניהול התובנה הייצוגית. כלומר, באותה מקרה, שימו לב, אמרו שהתוסף הזה מסייע לסובלים מבעיות פרקים, ואמרו שהוא משקם את הסחוס. זה מה שאמרו. כאשר כממצא עובדתי, בית המשפט אמר שהמחקרים מראים שהוא רק מסייע להפחית את תסמיני המחלה, את הכאבים או תופעות אחרות, אבל לא שהוא המחקר, לא מוצא שהוא משקם את הסחוס. ובמקרה כזה בית המשפט אמר, יש פה הטעיה, בלי קשר לייחוס גולות ריפוי, יש פה הטעיה. לעומת זאת, באותה תרופה שהבאנו את המסר שלה, של שיפור החשק המיני, אז שימו לב מה על זה אמר בית המשפט, התרופה על פי הפרסומים לא הייתה אמורה לרפא את תופעה הזו, אלא לחזק את החשק המיני, לא באה לטפל בבעיות של תפקוד מיני, אלא לחזק את החשק המיני. בניגוד לשיקום סחוס, שזה מצב שניתן לבדיקה אובייקטיבית, אזי שיפור חשק מיני זו הרגשה סובייקטיבית, שאינה תלויה תכשיר זה דווקא, אבל כל פנים שאינה ניתנת לבדיקה אובייקטיבית. לכן על זה בית המשפט אמר, אי אפשר לבוא ולהגיד שאני מטעה. כלומר, אם הפרסום הוא שיפור חשק המיני, ויבוא מישהו ויגיד, זה לא עזר לי כלום, לא שיפר לי כלום, אז יגידו לבן אדם, תשמע, זה משהו סובייקטיבי, ולא יהיה מחקר שהוכיח את זה, עדיין יכול לבוא ולהגיד, איך כתבתם את זה בכל זאת? יש לכם נסיינים? עשיתם איזה סקר מסוים? עשיתם איזה משהו? בדקתם או שסתם איזה פרסומאי יחליט שהוא כותב את זה? כלומר, יהיה איזה רף מסוים, אבל בטח לא שאנחנו נצפה לאיזה מחקר מפורט וסופר מקצועי. עוד קצת על המחקרים, והמחקרים גם עוד יחזרו לנו מאוד כיוון. אז מצד אחד, נאמר בבית המשפט שאין במחקר בודד שנעשה בארץ בקרב קבוצה יחסית של ילדים כדי לעבוד ביסוס מדעי מספיק לצורך פרסום התכשיר כיעיל, בעיקר נוכח הסתייגות החוקרים וקביעתם המפורשת כי יש צורך במחקרים רבים נוספים לצורך הסקת מסקנות רחבות מתוצאות המחקר. כלומר, המחקר לא יכול להיות בודד, הוא לא צריך להיות מסויג, הוא צריך להיות משהו יותר משמעותי. כמה משמעותי? פה כבר פסקי הדין לא מדברים בשפה ברורה. יש פסקי דין שרק אמרו מה לא טוב, כלומר, מחקר בודד לא טוב, אבל מחקר לא בודד או מחקר משמעותי, זה בסדר. הנה, לדוגמה, עוד איזה אמירה חשובה, כאשר הפרסום נעשה באמצעות הצגה של מחקר ספציפי, כפי שהוצג מחקרו של דוקטור זה וזה, בפרסום המוצר, גם נבדוק אם המחקר הספציפי הוצג באופן שאינו מטעה. כלומר, אם אתה מסתבך על מחקר ספציפי, הוא צריך להיות מחקר טוב, מחקר חד, וגם כמובן צריך להיות באמת משקף בצורה טובה, צריך להיות קשר מאוד ברור בין המחקר לבין התוצאות וההשפעה על המוצר שלנו ועל מה שאנחנו אומרים. ואני אדלג על זה. יש אבל גם גישה מחמירה. יש גישה מחמירה. והגישה המחמירה באה ואמרה, לא, אני דורשת יותר. ומה נאמר שם? זה ציטוט. אשר על כן, להוכחת פרסום יעילותו של תוסף התזונה, כמו גם ראיות לאי יעילותו של תוסף כאמור בהקשר של הטעיה בפרסום, יש צורך באימוץ עמדה או גישה מסוימת על ידי הקהילה הרפואית. Substantial body of science. עמדה כזאת ניתן לבסס על מחקר שהתפרסם באחד מהעיתונים המובילים, מאמרים מרכזיים בספרות רפואית על מטה-אנליזה. כלומר, פה אנחנו רואים דווקא גישה מחמירה. היא כבר באה ואומרת, אתם רואים, אימוץ עמדה או גישה מסוימת על ידי הקהילה הרפואית. לא סתם, זה לא איזה משהו בודד, לא משהו ספורדי, גם אם זה מחקר טוב, דורשים יותר. זה גישה מחמירה, יש פסיקה שהייתה בגישה יותר מקלה, אין לנו אמירה מאוד מאוד ברורה של בתי המשפט עם העניין הזה, זה לכאן או לכאן. אוקיי, עכשיו
נשאלת השאלה, אם אני רוצה לצטט מחקר, בסדר? אני רוצה לצטט מחקר, אם אתם זוכרים, אני רוצה רגע ללכת אחורה אל אחד השקפים ששאלו פה אל הקפסולה גרנליקס. וכאן זה תוסף תזונה, ויש פה איזה קליינים של מחלות ונזקי הזמן, הגברת חיוניות, כאשר אין ספק שהגברת חיוניות זה מסר תפקודי שהוא בסדר גמור. אפשר להגיד עליו, הוא לא מרפא, הוא לא מדבר על איבר גוף, הוא מסר תפקודי בסדר גמור. אבל אז הוועדה באה ואמרה, אני רוצה לראות פרסומים מכתב עת, הם הלכו מאוד מחמיר, שאתם רואים, peer review, כתב עת מבוקר, ניסיון הקליני, חוות דעת לרשות מקבילה, הלכו ממש בגישה מאוד מאוד מחמירה ומאוד מקפידה. וזה מוביל אותי לשאלה ולדיון, גם כלפי העתיד וגם כיום כלפי התקנות, האם אני יכול לצטט מחקר? האם אני יכול להגיד נבדק מחקרית? מה אני יכול להגיד? כלומר, אני כן רוצה, כאסמכתא מדעית לדברים שלי, לצטט משהו. אז בסדר, אני אצטט ויהיה ציטוט מדויק, ואני אקפיד שהציטוט הוא לא מסולף ולא מוצא מהקשרו. כמה אני יכול לצטט מחקרים? אני כבר יכול להגיד לכם, שבתקנות, בטיוטת התקנות, אנחנו בהחלט מנסים שיהיה אפשרו לצטט מחקרים, כי שונה ציטוט מחקר מדעי מאשר להגיד אמירה כזאת או אחרת. זה לצטט מחקר, תנו לנו את אפשרות לעשות את זה. זה נמצא בטיוטה, בדיונים, במסע ומתן. אבל מה כן כבר קרה היום? כלומר, מה אני יכול להראות לכם שכבר משרד הבריאות הסכים לקבל? שוב אני אומר, משרד הבריאות, לא בית המשפט, לא אחרא בתובנה ייצוגית, אבל מה משרד הבריאות הסכים לקבל? זה אני הולך קדימה, והנה ציטוט, ציטוט משתי החלטות, מאוד מאוד מעניינות, שדיבר על הדבר הזה, דיבר על מוצר, על שני מוצרים, שרוצים לטפל בנושא, שלא רוצים לטפל, סליחה, משייכים אותם להקלה על תסמיני הפרעות קשב וריכוז. עכשיו, שימו לב, הפרעת קשב וריכוז זאת מחלה, בספר המחלה, כן? עכשיו, אותו יבואן, אותו משווק, רצה לבוא ולהגיד שזה נבדק בהקלה על תסמיני הפרעות קשב וריכוז. ושימו לב מה את הדיון ואת מה שאמר הוועדה לבדיקת הטיית הציבור, אתם זוכרים, הוועדה ההיא, שסיפרנו עליה שההחלטות שלה נמצאות באינטרנט, וגם זה נמצא באינטרנט, רק תצטרכו לגלגל הרבה שם במסך, ללכת אחורה עד שתגיעו ל-2011. ואז הם אומרים ככה, כידוע, על פי תקנות איסור ריכוז סגולות ריפוי למצרך מזון, אין לייחס לתוסף תזונה סגולות של ריפוי מחלה או מניעתה. זה אנחנו יודעים כבר, מכירים את זה גם לפי התקנות. אבל עכשיו שימו לב, זה חשוב, במידה ויש מאמר מפורסם בספרות המקצועית לגבי המוצר, אין מניעה לטעון כי המוצר נבדק בהקלה על תסמיני הפרעות קשב וריכוז. וזה, וואו, זה משמעותי, זה רציני, כי בעצם, לפחות במקרה הזה, אני מסתייג, אני לא רוצה להפוך את זה לכלל, אבל לפחות במקרה הזה, משרד הבריאות הסכים לתת טענה שהמוצר נבדק, לא מרפא, לא מטפל, נבדק בהקלה על תסמיני הפרעות קשב וריכוז, שכמובן הם ראו את ה את ה את ה את ה הם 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 מחקר, הם ניתחו אותו, ושימו לב מה הם אמרו, טענה שתתייחס לסיפור במחלת ADHA או לשיפור במצב הקליני של הילדים, תהיה טענה לא מוכחת, ואף עשויה לסתור את התקנה האמורה לעיל, אם תצביע על שיפור במחלה או בסיפטומים שלה כתוצאה משימוש בתוסף התזונה. אז מה זה אומר נבדק בהקלה על תסמיני הפרעות קשב וריכוז? האמת, אני לא ברור יודע, אני לא ברור מה זה אומר נבדק. אז רגע, בואו נלך להחלטה נוספת שהיה בעניין הזה, על עוד מוצר, אבל מוצר שהוא מקביל, ובואו נראה, דומה.
כידוע, על פי תקנות איסור ייחוס סגולות ריפוי למצרך מזון, אין לייחס לתוסף תזונה סגולות של ריפוי מחלה או מניעתה. מכירים. פרסום תוסף התזונה שבנדון יוכל להתייחס לתוצאות המחקר שפורסם בעיתונות המדעית, מבלי לטעון מעבר לתוצאות מבחן טובה, שזה מבחן שבודק את הנושא של ADH, או בודק איזה סוג של הפרעות קשב וריכוז כאלה ואחרות, אז אמרו להם, אתה יכול לטעון רק לגבי תוצאות מבחן טובה. כלומר, והם אמרו, טענה שהיא מעבר לשיפור בתוצאות מבחני טובה, ומתייחסת לשיפור במחלת ADHA, או לשיפור במצב הקליני של ילדים, תהיה א', טענה לא מוכחת, ואז היא הטעיה, ב' עשויה לסתור את התקנה האמורה לאל, אם תתייחס לשיפור במחלה, או בסימפטומים שלה כתוצאה משימוש בתוסף התזונה. כלומר, אם נקרא את זה ביחד, אז הייתי אומר, אפשר לבוא ולהגיד, על פי מחקרים, זה מחקר הוכיח ששימוש במוצר משפר את העמידה ותוצאות מבחני טובה. זה מה שאפשר להגיד. עכשיו, מישהו יכול לעשות את האסוציאציה ולהגיד, אוקיי, מי שיודע מה זה מבחן טובה, הוא יודע מה זה הפרעות קשב וריכוז, יוכל לעשות את הלינקג' הזה ולחבר. יוכל לחבר, אבל על זה משרד הבריאות בא ואמר, עד הצלחה או שיפור בתוצאות מבחן טוב, אתה יכול להגיד. לקחת את זה ולייצר אסוציאציה ברורה למחלה, ל-ADHA, עד כאן. אז זה מרווח עכשיו, מה שאני אומר, ואני חייב לומר לכם, שאני אהבתי את פעילות הוועדה בצד הזה, שגם יודעת לתת רולינגים חיוביים, זאת אומרת, יודעת לאשר, ואני בא ואומר, אני רוצה לעבוד בהוראות החוק, אבל תנו לי את המרווח, כי אתם יודעים שאין עוד תקנות, כי אתם יודעים עוד שאין, שעוד מסר תפקודי עוד לא אושר, אז בואו אתם תמלאו את הריק הזה, וחשבתי שזה יעבוד, אבל בסופו של דבר, מיום שנכנס חוק הגנת בריאות הציבור מזון, וכל החוסר, הסטגנציה הזאת שקיימת, פניתי אחרי זה אליהם בבקשה לקבל רולינג כזה או אחר, ואמרו לי, לא, לא נותנים לך רולינג, עד שאין תקנות, אנחנו עד שהנושא סופית לא מוסדר, לא נותנים רולינג. אז מה כן? רק מוציאים דרישות למי שלא בסדר, כלומר זה מה שהיום הוועדה עושה, אבל היא לא מוכנה לתת רולינגים, וזה חבל, וזה לא טוב, כי אני חושב שמגיע לציבור, למגזר העסקי, שרוצה להיות בסדר, רוצה להיות בסביבה רגולטורית ודאית, ולא רוצה להיות חשוף לתובנה ייצוגית כזאת או אחרת, מגיע לו שגם הוא יוכל לקבל רולינגים, זה הוכר תמיד בכל הסכמי הסחר הבינלאומיים, ככלי לפישוט הסחר של קיומה של מערכת רולינגים, שתבוא ותגיד לעוסק מה מותר ומה אסור ותיתן לו ודאות. לא סתם, ודאות כזאת, אמנם רולינג הוא של רשות, כלומר מידע, החלטת מידע, החלטה, של רשות היא לא תקדים משפטי, היא לא חוק, ובית משפט יכול להפוך אותה, ולכן כשלעצמו יכול, גם אם נקבל רולינג שאנחנו בסדר מבחינת המסרים, עדיין תובע ייצוגי יכול לתבוע בניגוד לרולינג ולהגיד מה פתאום זאת הטעיה ומסרים, ובית משפט יכול לבוא עקרונית ולהגיד לא אכפת לי מה שמשרד הבריאות אמר, אני חושב שיש פה הטעיה. תיאורטית כל זה נכון, מעשית יש פסיקה בתובנות ייצוגיות שאומרת בצורה ברורה, שלעמדתו של הרגולטור יש חשיבות מאוד גדולה בכל היבטי התובנות הייצוגיות וההגנה הצרכנית, לכאן או לכאן. אם הרגולטור איתך, אם התובע, אז סיכויים טובים לתביעה. אם הרגולטור נגדך, סיכויים נמוכים לתביעה. לכן רולינג בפירוש יכול לסייע. אני אשמח עכשיו, מרב ורז, לענות על שאלות אם יש, לחדד דברים אם צריך, כי בעצם את עיקר הדברים שרציתי לבוא ולומר, אמרתי. אם אני אסכם את זה, ואז את שאלות, אם אני אסכם את זה בעצם ככה, יש לנו שני אלמנטים, אלמנט אחד של הטעיה, אלמנט אחד של מסרים, לגבי המסרים, המצב היום, נכון להיום, בסינתזה שבין החוק לבין התקנות, הוא שבעצם מסר בריאותי בוודאי שאסור, מסר תפקודי חלקית, חלקית בצורה חלקית מאוד, מצומצמת, יש ככה דרכים מפותלות להגיע, תוכנית העבודה ל-2022 זה להגיע למצב שיהיה אפשר להשתמש
מסר תפקודי עם דיסקליימר ועם הוראה ברורה שזה לא נועד לרפא מחלה והוראה ברורה שזה לא באישור משרד הבריאות. אז אני אשמח להשיב על שאלות אם יש. אז את יכול לראות גיל ב-Q&A שתי שאלות של אורית גזית. יש תוספי תזונה ספציפיים שבאירופה לדוגמה מסווגים כתרופה, כלומר הוכחו במחקרים קליניים, אז התייחסת איך ניתן לעשות שימוש בחומר או במידע הזה בישראל, אם תרצה לחדד משהו בהקשר הזה? כן. כן, אני רוצה לחדד, כי בעצם אנחנו נמצאים בתעלומה, כי בעצם זאת אומרת, לבוא ולצטט עכשיו, נגיד שיש לנו תוסף תזונה, שאנחנו רוצים להשתמש פה, ורוצים לצטט לגביו מחקר, אז ראינו שיש איזה חלון מסוים, אבל זה היה בעקבות זה שהתקבל רולינג, והוועדה נתנה את התייחסותה, היום אני לא מצליח לקבל רולינג כזה מהוועדה, אז אין לי מה לעשות. אז בגדול אין לי מה לעשות. אם אני אצטט את המחקר, והמחקר יגיד משהו שהוא יותר ממה שאומרות התקנות, אז אני נמצא בחשיפה של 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 תובנה ייצוגית וחשיפה של סנקציות מצד משרד הבריאות. אז אין לי בשורה טובה. אני כן חושב שנכון ללחוץ כבר היום על משרד הבריאות שיכניס את זה כבר עכשיו מעבר לתוכנית עבודה של 2022, שכן יאפשרו לציבור העוסקים לקבל רולינגים על הדברים האלה, לפחות כרגע ברמה המנהלתית יצליחו לפתור את הבלגן הזה עד ש כבר יימצא פתרון יותר טוב. אז זה שאלה אחת. עכשיו... והשאלה... רגע. הנה, ומתחילות להגיד. מירב, שנייה, לפני השאלה השנייה, לגבי מה שגיל אמר עכשיו, אני מציע שבמקום לדבר איתם כללית על תאפשרו רולינגים, אם למישהו יש בקשה, גיל, ואם זה אתה, זה קדימה, שהוא הגיש ואמרו לה, אנחנו לא נותנים רולינגים, תעביר לי את ההתכתבות הזאת, ואנחנו ננסה באמת על בסיסה. כן, אני חושב שזה זה, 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 זה חשוב, ואני חושב שאנחנו צריכים לאתגר את המערכת. כלומר, זה באמת אלמנטרי, זה באמת מגיע לנו, זה לא מבקשים פה משהו שלא מגיע. נכון לאתגר את המערכת ולבקש את הרולינגים האלה ולהפעיל לחץ על על המערכת שהיא תיתן את זה. עכשיו יש עוד שאלה של אורית, אני רואה. באתר משרד הבריאות יש הנחיות לתיסוף תוספי תזונה לכל מיני אוכלוסיות במטרה למנוע לטפל. איך ניתן לעשות שימוש בהמלצות משרד הבריאות? יכול להיות שזה אולי מתחבר לנו כבר עם, גם עם מזון יהודי ועם דברים כאלה, אז אני לא רוצה להיכנס לזה כרגע במסגרת הזאת. כי אנחנו נמצאים בדיוק על התפר, וגם על זה היה לנו דיון בטיוטת התקנות, של פתאום זה עבר ממסר תפקודי, זה הפך להיות למסר יהודי, ואז אם זה נכנס או לא נכנס, זה סיפור אחר, אני לא רוצה להיכנס לזה למסגרת הזאת. אבל הנה, אורית מבירה ואומרת, אם זה לא מזון יהודי, אז נכנס לתוך אותו כלל של מסרים. זאת אומרת, אם זה לא מסר יהודי, זה לא מיועד לאוכלוסייה ספציפית. מתקנת את השאלה. אז חזרנו לעולם המסרים. אז אני רק אבהיר את מה שהיא מתכוונת. נגיד, ממליצים לתינוקות לקחת ויטמין A, לא יודע אם עדיין יש את ההמלצה הזאת. אז אם היא באיזה אופן יכולה לעשות בזה שימוש? משרד הבריאות ממליץ לתינוקות לקחת ויטמין. תראו, אני קורא את החוק במה שיש בו ומה שאין בו, בסדר? אז אני צריך לראות האם יש לי איסור להשתמש על המסר הזה, במסר הזה. אני קורא, אני אומר, רגע, המסר הזה הוא מסר, הוא מרפא, אני קורא את סעיף 13, קורא את התקנות. אני נלכד שם או לא נלכד שם? אוקיי, לא נלכדתי, אין לי בעיה עם סעיף 13 ולא עם התקנות, סבבה. עכשיו, יש עדיין, עכשיו השאלה היא, אם אני נכנס לרובריקה של מוגדר כמזון יהודי לפי התקנות הנהלים של משרד הבריאות, שלפי מה שאני זוכר הם לפני כניסתו של החוק לתוקף, ולכן הם קיבלו ופורסמו באינטרנט, ולכן יש להם מעמד של, היום של מעמד מחייב של חקיקה, של תקנה נגיד, אז אני צריך לראות אם אני מוגדר כמזון יהודי. אם אני מצליח ליהנות מכל העולמות, כלומר, אני לא נכנס להגדרת מזון יהודי בנהלים, ואני לא מוגדר כמסר כזה, ואני לא עולה על המוקש של סעיף 13 וסעיף 2 לתקנות, אם אני מוצא את דרך המלך, אז סבל, אז אני יכול למצוא את דרך המלך, וכמובן, בכפוף לזה שאני לא מטעה ולא עובר על הוראות חוק הגנת הצרכן, 1145. שואלת פה... לא יודע, שמה. שלושה שמות, לא משנה. מה לגבי משרים שכבר אושרו באפסה? תודה רבה על השאלה, שאלה טובה מאוד.
במסגרת התקנות שאנחנו גם רוצים שיהיה, אנחנו רוצים לבוא ולהגיד, בואו, אם כבר יש את אפסה, גוף רציני באיחוד האירופי, שמקבלים שם ממש תיק שלם, עם חומרים, עם דברים, עם זה, אם המסר אושר באפסה, אל תגידו משרד הבריאות שאתם אישרתם, לא צריך, לא צריך, אין בעיה. נכתוב גם דיסקליימר, המסר הזה לא אושר על ידי משרד הבריאות. תגידו, אבל תאפשרו לו להגיד, המסר הזה אושר על ידי אפסה. שוב, היום אנחנו בבעיה, כי התקנות ממלכדות אותנו. בעתיד זה אחד הדיונים שיש לנו עם משרד הבריאות, שיאפשר לנו לצטט את אפסה ולהגיד, אפסה יתיר את המסר הזה. תאפשרו לנו את זה. אין בעיה, וגם נכתוב, אנחנו משרד הבריאות לא מכירים במסר הזה, אבל אפסה מכירים, ומי שסומך על אפסה, שיסמוך על אפסה. בדיונים, לא יודע מה יהיה. ויש שאלות בצ'אט של שרון. אתה רואה את הצ'אט, גיל? של שרון דבר? רגע. כן, שאלה אחרונה. אוקיי, יפה, יפה. שאלה טובה. שאלה היא כזאת, אני אקריא אותה כמובן. מה קורה עם כתבות באתר האינטרנט של החברה לגבי יתרונות בריאותיים של מזונות מסוימים, למשל דגנים מלאים? האם כתבות כאלה שאינם צמודות למוצר מזון מסוים, אבל מופיעות באתר של חברה מסחרית, נחשבות להטעיה? כמובן, לא רוצה להתייחס לשום מקרה קונקרטי, שלא יתברר עוד שגם אני מדבר בעניינו של לקוח, אני לא יודע, אני לא מכיר את הסוגיה הזאת אצל לקוח ספציפי, אבל אני לא רוצה להיכנס, אבל אני רוצה לדבר על הדבר העקרוני, כי השאלה הזאת היא חשובה ברמה העקרונית, היא כל כך חשובה ברמה העקרונית, שאפילו אני כבר רושם לי בצד, שבפעם הבאה במצגת אני אשתול גם את הדבר הזה, של מה המשמעות של כיתובים באתר האינטרנט, כי אני חושב שזה באמת חשוב. רגע. אז ככה. צריך להבין, ההסתכלות היא לא רק על גבי המוצר. ההסתכלות היא גם על אתר האינטרנט, וגם ראיתם מקודם בציטוטים, בואו, אם נגלגל את זה רגע למעלה, הם מדברים על, הם אמרו את זה בצורה ברורה, איפה זה היה כאן, נכון? כאן. הנה, אתם רואים בסעיף 6. לפיכך, אינכם נדרשים להסיר לאלתר מפרסומכם בעיתונות הכתובה, רשת האינטרנט ופרסומי משווקים וכולי וכולי. כלומר, מסתכלים על זה כחבילה כוללת. ולא רק על מה שכתוב על גבי המוצר, או בעטיפה, או במה שנמצא בסטנד ברשת פארמה כזאת או אחרת. לפעמים לגבי משווקים זה כבר בעייתי, כי אם המשווק מחליט לקרוא לזה איך שבא לו, או לשווק את זה איך שבא לו, אני לא אומר לו, אני לא זה, אבל הוא מחליט לעשות את זה, אז מה אתה רוצה, והיה לי מקרה כזה שטיפלתי בו, אז אני בא למשרד הבריאות ואומר לו, משרד הבריאות, מה אתה רוצה ממני? אין לי שליטה עליו, אני יכול להגיד לו, אל תפרסם את זה, אל תפרסם את זה בצורה כזאת או אחרת. אבל מה אתה רוצה? אני לא יכול להגיד לו מה לעשות. אז זה תגיד לו אתה, משרד הבריאות, מה לעשות. אני לא יכול להגיד לו. אבל לשאלה היותר עקרונית ששאלת, כן, זה גם הפרסומים באתר האינטרנט הם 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 מתחברים. עכשיו אני לא יודע, שוב, אם האמירה היא אמירה של מסייע לגוף, מחזק את הגוף, כל מיני דברים כאלה, אז אנחנו בסדר, אנחנו נמצאים בתוך המסרים התפקודיים, בסדר. אם זה יותר מזה, אז אנחנו נמצאים זה בבעיה. אני יכול אפילו לבוא ולהגיד, אפילו הרי עכשיו גם נשאלת השאלה מה קורה, אני אקח את זה קדימה, כי זו שאלה שעכשיו נזכרתי בה, והיא שאלה שהיא מעניינת. וכבר באמת שלגבי לוחות הזמנים אנחנו סיימנו, אז אני בעצם יענה רק על השאלה ששאלתי את עצמי, ונסיים. אז בשאלה שאני שאלתי את עצמי, אז מה קורה עם נטורופט? כן? הוא רוצה לכתוב שהחומר הזה, או נטורופט, או מטפל טבע, או כל מי שלא יהיה. הוא רוצה לבוא ולהגיד שהמוצר הזה, החומר הזה הוא טוב, הוא עושה כך וכך וכך וכך. מה, עכשיו אני יש ספר שאני קונה בחנות ספרים שכתוב על צמחי, ספר הרפואה הסינית.
או צמחים כאלה ואחרים, שכתוב שהצמח הזה והזה, הקורקום הוא טוב לזה וזה, אז מה, זהו, אני כבר לא יכול להגיד כלום, והנטורופט רוצה לספר על עצמו מה שהוא עושה, והוא מטפל בזה וזה, כאילו, איפה עובר הגבול? אז הגבול כנראה עובר בהצמדה של האמירה למוצר ספציפי, לפורמולציה ספציפית, אז ההצמדה, ואז הגיעו אליי כל מיני שאלות חכמות או מתחכמות, שגיד רגע, אני נותן מוצר עם פורמולציה, אבל אני כותב באתר על סגולות הריפוי או התועלות שלא לפורמולציה שלי, אלא לחומר עצמו שממנו עשוי המוצר. מה אז? אני חושב שזה יהיה בעייתי, כי בסופו של דבר הסתכלו על האסוציאציה בין הדברים, ואירו, אוקיי, נו, הצרכן רואה את זה ורואה את זה, עמוד למעלה ככה, עמוד למטה ככה, או עמוד הראשון ככה, שאני ככה והוא יחבר את הדברים, לכן אני חושב שלנקוט במשנה זהירות, פשוט יהיה לה חשש מחשיפה לתובנות ייצוגיות. אבל גיל, אני אקשה עליך רגע, אם יש לך עוד דקה אחת. אם משרד הבריאות בא ואומר, נגיד עכשיו היה בתקופת הקורונה, משרד הבריאות בא והמליץ לקבוצות מאוד גדולות באוכלוסייה לקחת ויטמין D, יש בעיה שחברה מסחרית תנגיש את המידע הזה לקהל של הלקוחות של הציבור הרחב? שמה, שהיא תגיד ש... האמירה של משרד הבריאות. אני חושב שיש לנו פה מצד אחד הסתמכות טובה על מה שמשרד הבריאות אומר. אם הוא אמר, משרד הבריאות, אני לא יודע מה הייתה האמירה, אבל נגיד, לטובת השאלה, כן, בנתוני השאלה, שכתוב שמשרד הבריאות ממליץ על צריכה של ויטמין D, להתמודדות עם סימפטומים של קורונה, בסדר? זה נגיד השאלה. לחיזוק המערכת חיסונית כדי להתמודד עם הקורונה. כן, הוא בסדר, לא משנה מה. בוא, אם משרד הבריאות אמר את זה, והוא כתב בפרסום רשמי שלו, אז מה זה יהיה שונה מאותו החלטת הוועדה למניעת הטיית הציבור? פה יש לי את משרד הבריאות, הוועדה הגדולה ביותר שאמרה לי את הדבר הזה. אז נראה לי שיש לי פה הסתמכות, הסתמכות טובה. כך אני אומר, ככה בגדול. שתי הערות לסיום, אני כמובן אשמח לקבל משוב, ויש לנו גם דברים, אני אעלה גם את זה, אחרי שהלשכה תעלה, אני אעלה את זה גם לערוץ היוטיוב שלנו, מוזמנים גם, אני מפרסם דברים בערוץ הפייסבוק, וגם כל מיני הרצאות ווובינרים, וגם זה הטלפון שלי, וגם המייל, אז מי שהם מוזמנים לפנות אליי, בכל ערוצי התקשורת האלה, ואני אשמח מאוד מאוד לעמוד לרשותכם, הואיל ואני עורך דין, אז אין לי מנוס אלא להראות לכם גם את הדיסקליימר הזה, שזה מידע בעל אופי כללי, זה לא ייעוץ משפטי, ואם רוצים ייעוץ משפטי, צריכים לבוא לעורך דין אם לא המידע רלוונטי. בקיצור, אי אפשר לקחת את המצגת הזאת ולהפוך אותה לחוות דעת. מצטער, זה לא יכול להיות, זה צריך להיות קונקרטי. אז חברים, תודה רבה, היה לי נחמד מאוד, ותודה רבה כמובן ללשכה, לרז, למרב, לספי ולכל חברי, חברי הלשכה, שבאמת מקדמים ועושים מה שאפשר כדי לפזר את הערפל ולייצר כמה שיותר סדר בדברים האלה. תודה רבה, גיל. יופי, אז המון תודה. אני, כן, מודים לך מאוד, באמת, אורים ותומים בתחום. יהיה לכם את כל הפרטים של גיל כאן במצגת, וגם בידיעה שתעלה לאתר הלשכה, ההקלטה תעלה לעמוד היוטיוב של הלשכה. תודה רבה שהייתם איתנו. מוזמנים ליצור איתי קשר לרעיונות נוספים לוובינרים. כל הפרטים שלי נמצאים באתר, ויהיו לכם בחתימה במייל הסיכום. תודה רבה, להתראות. תודה רבה. זה ההנחיה, להתראות לכולם.